היי חברים, היום הבאתי לכם מתכון לעוגת שכבות של פעם. עוגה שיש לה בתחתית בצק, באמצע שכבת שוקולד, למעלה שכבת מרנג, ואז עוד פירורים למעלה וגם שוקולד מגורד. היא עוגה פשוט מצוינת ותהיה לכם נהדרת לשבת או למהלך השבוע. רגע לפני שנעבור למתכון, אם אתם אוהבים את המתכונים שלי, אשמח שתרשמו לערוץ שלי בכפתור למטה, הוא חינם לגמרי, ותלחצו על הפעמון כדי לקבל התראה כשעולה עוד סרטון. תודה רבה חברים, ועכשיו בואו נתחיל בעוגה שלנו. אז נתחיל קודם בבסיס שלנו, בשכבת הבצק התחתונה. אפשר להשתמש במיקסר או ללוש בידיים. אז בקערת המיקסר שמים 3 כוסות קמח לבן. אני ניפיתי את הקמח מראש. מוסיפים 2 שקיות של סוכר וניל, או עוד 2 כפות סוכר וכפית של תמצית וניל. שמים שקית אחת של אבקת אפייה, ו2 כפות סוכר לבן נוספות למה ששמנו קודם. עוברים להפריד עכשיו 4 ביצים גדולות או 5 בגודל מדיום. הביצים צריכות להיות בטמפרטורת החדר ולא קרות. אם הביצים היו במקרר, מוציאים אותן שעה לפני על השיש, לפני שמכינים את העוגה. אני ממליצה לכם להפריד ל2 קערות נפרדות ולא ישירות לקערת המיקסר, וגם להפריד כל אחת בכוס בנפרד, ואז לשים בקערות כדי לוודא שהן תקינות. אני אוהבת להשתמש בכף הזו להפריד את הביצים, זה הרבה יותר קל ככה. אחרי שהפרדנו את הביצים, שמים את החלמונים הצהובים, את 4 בקערת המיקסר. מוסיפים למיקסר חצי כוס שמן קנולה וקורט מלח. מפעילים את המיקסר עכשיו ל4 דקות, מהירות 2 או 3. כדאי להשתמש בו"ב לישה, ואפשר פה גם ו"ב גיטרה. אחרי דקה או 2 מוסיפים סך הכל רבע כוס מים קרים. אחרי שסיימנו את הערבוב, מוציאים את הבצק מהמיקסר ולשים אותו ידנית. הכוונה לא ללוש, אלא יותר לאחד אותו. במיקסר הוא יוצא פירורי, וככה אנחנו רוצים שהוא יהיה, כי אז מאחדים אותו בידיים והוא נהיה בצק. אבל לא כמו שאתם מכירים בצק שמרים, זה בצק שהוא תחתית לעוגה. בזמן האיחוד של הבצק מוסיפים כף או 2 של מים, במידת הצורך עד שהוא אחיד. מוציאים עכשיו חתיכה קטנה מהבצק, כמו גודל של תפוח קטן. שמים אותו בשקית ושמים אותו במקרר עד שנצטרך אותו. בינתיים לוקחים תבנית מלבנית בגודל 22 על 36 סנטימטר או תבנית עגולה קוטר 26. משמנים את התבנית בכפית שמן טוב טוב מכל הצדדים. לוקחים נייר אפייה ומניחים מעליו את הבצק שנותר לנו. עם הארוך מרדדים דק לצורה של התבנית שבחרנו. הופכים את הבצק ומניחים אותו על התבנית המשומנת. מסדרים את הקצוות ומועכים את הבצק שהוא יישב טוב בכל הפינות ותהיה שכבה אחידה של בצק עד הפינות. לוקחים עכשיו 4 כפות ממרח שוקולד ושמים במיקרו ל30 שניות. זה יעזור לשוקולד להיות יותר רך ולהימרח טוב יותר. ועכשיו עשיתי טעות גדולה, אתם לא תעשו אותה. ניסיתי לערבב כף מים רותחים כדי שאולי יהיה יותר נוזלי, אבל זה רק היה יותר גרוע. אז פשוט איך שהשוקולד יוצא מהמיקרו, לא להוסיף לו כלום, ישר למרוח אותו על הבצק. אז את השוקולד מורחים עם לקיקן על כל הבצק עד לדפנות כמה שאפשר. אם צריך עוד שוקולד, תחממו עוד שוקולד במיקרו ואז תמרחו.
דרך אגב, הייתי צריכה עוד שוקולד, אז תראו איך הוא נראה בלי הכף מים. אבל לא נורא, גם אני לומדת. אפשר לשים הרבה שוקולד או פחות, כמה שאתם אוהבים. דרך אגב, במקום שוקולד למריחה, אפשר למרוח חצי כוס ריבה, כמו במתכון המקורי. אחרי זה עוברים לשטוף את קערת המיקסר ומנגבים אותה טוב. היא חייבת להיות יבשה מאוד, אחרת הביצים לא יהפכו למרנג. אז כשהיא נקייה ויבשה, שמים את 4 החלבונים הלבנים שלנו מהביצים שהפרדנו קודם, שחיכו לנו על השיש ולא היו במקרר. עם וו הקצפה מפעילים את המיקסר מהירות גבוהה לבערך 6 עד 10 דקות, תלוי במיקסר שלכם. אחרי 3 דקות מתחילים להוסיף בהדרגה חצי כוס של סוכר. כל דקה מוסיפים עוד איזה 2 כפות סוכר עד שנגמרת הכוס סוכר שלנו. לא עוצרים את המיקסר, עושים את זה תוך כדי. בסיום הזמן אמורים לקבל מרנג יציב שיש לו למעלה שפיץ חזק. רוצים לוודא שהצלחתם? נסו להפוך את הקערה. אם המרנג זז, זה אומר שהוא לא מוכן וממשיכים להקציף. הוא מוכן כשהמרנג לא זז מילימטר מהקערה. לכל מי שלא ראה את הסרטון הקודם, יש לי כאן מיקסר חדש של המותג בוש מחברת החשמל לצרכן, והם סידרו לכם קוד קופון עם הנחה של 750 שקל, רק לצופים שלי. אני אשים לכם קישור לסרטון בו הסברתי הכל, בתיבת המידע ובתגובה הראשונה אם בא לכם ללכת לראות. כשהמרנג שלנו חזק ויציב, מוסיפים שקית אחת של אינסטנט פודינג וניל, 80 גרם, ומקציפים עוד דקה אחת בלבד, או עד שהכל נבלה בפנים. וסיימנו עם ההקצפה. לוקחים עכשיו לקיקן, ובתנועות קיפול עדינות, מערבבים את המרנג שלנו. אחרי זה מורחים את כל המרנג שהכנו מעל שכבת השוקולד שלנו. שימו לב, לא עשינו כלום בתנור עד עכשיו. עם הלקיקן מורחים ומחליקים את המרנג עד לקצוות התבנית, והמרנג צריך להיות חלק מלמעלה. עכשיו זוכרים את הבצק ששמרנו במקרר? זה הזמן להוציא אותו ולפורר ממנו פירורים מעל כל העוגה. אחרי שכל הפירורים על העוגה, עוברים לפזר גם 50 גרם שוקולד מריר או חלב מעל כל העוגה. מגרדים 50 גרם שוקולד בפומפייה בצד הרגיל שלה ומפזרים על כל העוגה באופן אחיד. והעוגה עכשיו מוכנה ללכת לתנור. העוגה נאפת בתנור במצב רגיל, פס עליון פס תחתון ולא טורבו, 170 מעלות למשך 25 דקות עד חצי שעה. אחרי זה מוציאים את העוגה מהתנור, נותנים לה להתקרר קצת ואפשר לחתוך ולאכול. וזאת הייתה עוגת שכבות של פעם. תכתבו לי בתגובות אם אתם מכירים אותה, אם יצא לכם לאכול כזו. לכו להכין לכם את העוגה הזו לשבת ואתם תעופו עליה, היא כל כך רכה ונמסה בפה והיא מושלמת עם הקפה של שבת בבוקר. תודה אהובים שצפיתם בעוד סרטון שלי, אם אהבתם אתם מוזמנים ללחוץ לייק ולשתף את הסרטון, זה ממש יעזור לי לקדם אותו. תודה חברים ונתראה בסרטון הבא.